גר במושב פטיש. ואני משוב חריש. אני מזכריה. ואני מפתחיה. אני מצפת. אני מקריית גת. אנחנו ממבוא חורון. ואנחנו מקריית טבעון. אנחנו מכפר יונה. ואנחנו מקריית שמונה. וגם אני נוסע כל יום לבית הספר. ומתקרב לאבינו שבשמיים. שערי ציון הוא עוד אחד מ-273 בתי הספר של החינוך העצמאי, ואחד מתוך 127 בתי ספר של קירוב. ואנחנו 30,000 ילדים, הדור הבא של עולם התורה בארץ ישראל. בכל בוקר ילדים מחינוך חילוני נפגשים בבית הספר עם אור התורה, מכירים את היהדות ומתקרבים יחד עם משפחותיהם אל אבינו שבשמיים.